הלכנו לאכול במסעדה, בוז'י ואני ואיתן קבל, ודיברנו על... היה נורא כיף, הצחקנו. ודיברנו על כלום ועל שום דבר, פחות או יותר. ולא לא חלק איתי, יושב ראש המפלגה, את העובדה שהוא הולך להטיל פצצה כזאת, שהיא היפוך המוחלט של השקפת עולמנו. וכאן אני, שאני רואה את עצמי מנהיגה במפלגת העבודה, אחת משורה של מנהיגים לפחות, יש לי חובה גם כלפי הציבור שלנו לקרוא אותו לסדר,